לחמתי בכמה מלחמות, כמה מבצעים, ואני שומע את הגברת המכובדת הזאת שאומרת דברים שהם לא נכונים, ואני אסביר לך. אתם מדברים פה על הנכים החדשים, שאתם בינתיים הנכים שיושבים פה, ועוד עשרות מופקרים, אני מדבר עליי, אוקיי? עליו. מופקרים, וסליחה שאני אומר את זה בצורה כזאת בוטה, הדם שלנו, שהדם הנפשי, זה על כל אחד שאמור לטפל. אני אתן לך דוגמה, אני הפכתי להיות אלכוהוליסט, אני הפכתי להיות עני, בחובות שלי מעלה מ-800,000 שקל, אני מעוקד מכל הכיוונים, את האישה הזאת כמעט הרגתי כמה פעמים בידיים שלי, מתוך שינה, אני משתין בלילה, אני מפחד, אני לא ישן בחדר, אם אני לא שותה בקבוק הרג ביום, אני לא עולה לישון, אין סיכוי. את מדברת איתי, סליחה שאני מוצא את זה עליך, אבל את מדברת איתי, אני 1.5 שנה מחכה לרכש שירות, 1.5 שנה להלוואה, לסגור את החובות, למה אני צריך לעשות פשיטת רגל? פשיטת רגל אני אמור לעשות, מתחנן 1.5 שנה, הנה ידע, 1.5 שנה מחכה להלוואה 60,000 שקל לעשות פשיטת רגל. למה לא תיקחו את האחריות הזאת, כל אחד ואחד מכם, תוציא אותי ואותו מכל הזבל שנכנסנו לה בתקופה הזאת, שאני נלחם כל יום, אני מרביץ לה מתוך שינה, אני משתין בלילות, תבינו. את מדברת איתי על אנשים חדשים? אני RPG עובר לי בראש עכשיו אני מדבר איתכם RPG יריות, אני בתוך הדינאי נלחם, אני בתוך הדינאי מריח את הריח של הגופות, אני אוסף את הבשורים בידיים שלי, איפה אתם? טוב, מי זאת רגע?